אוקיי, אז זה הנוף. אנחנו עכשיו בקצה ההר עם טולי וזה אלמוג. מה קורה? יוסי בובליל. מוכנים לקרב, מוכנים לנסיעה. אוקיי, הולכים לרדת את ההר עכשיו, קדימה. זה טוב. חכה אבל, חכה. למה חכה לך, טולי? אני לא מוכן. רגע, בואו נחכה לטולי. מחכים לטולי. טולה. חכה. יוסי, תן לי לעשות לך וידאו. מה, אתה לא רוצה וידאו? רוצה לעוף. מה אתה משחק לי אותה עכשיו בוידאו לעוף? ראינו אותך סיבוב קודם. רק אפחות. זה מתעלף מהשתיים. איפה טולי? איפה טולי? איפה? הנה טולי. הנה הוא יורד. קדימה, הנה הוא. טולי. וואי, נראה לי שנוציא טולי מהעריכה של הסרט. יאללה, איזה כניסה. ימינה, טולי, ימינה! כן, ימינה! אבל למה הם עוצרים פה כולם? בוא, טולי, בוא! לא נכנסתי בבחור. זה טולי ואלמוג אחריו. וואו, התרסק. זה היה. וזה יוסי. וזה אני. וואלה. וואלה.
כן, יוסי. קפה לי היד. טוב, מפה זה הולך להיות יותר רצחני, אז אני אקח את המצלמה, אני הולך לתת לכם גז.